שלום לכם, נוגה נשארה למעלה באולפן, אני הראתי כאן לכניסה לאולפן לניידת תרומות הדם, שאתם רואים אותה מדי פעם מסתובבת ברחבי הארץ, אבל אנחנו לא סתם פה היום. היום זה יום תרומת הדם הבינלאומי, ואתם יודעים מה החשיבות של תרומת דם בעולם. יש מחסור כל הזמן בדם בבתי חולים, אנשים שנכנסים לניתוחים, במיוחד באירועים גדולים, ויש סוגי דם מסוימים שחסרים במיוחד, כמו דם מסוג O, אם יש לכם, או RH שלילי, שיש מחסור חמור, ואנחנו חפשים את האנשים שיתרמו. תרומת דם הוא דבר שעושים אותו הרבה מאוד אנשים, מסתבר, הוא דבר שהוא תרומה, כמו כל תרומה אחרת, וזה מאוד מאוד חשוב. נכון שזה קצת דוקר וקצת מפחיד, ואני מודה שאני בין הפחדנים. יש לי איזה עצב כזה פה, שנקרא עצב הווגלי, שאני רואה מה אחת, אז אני כזה מתעלף לאחורה. אבל צריך לפעמים להתגבר גם על הדברים האלה. לכן אנחנו נדבנו כאן את גל פרין לצורך העניין הזה, שאני מבין שכבר התרומה החלה, גל פרין. ממש ממש לא כואב. לא שמעתי אותך צורך, אפילו צרכה קטנה, אפילו לצורך השואו. ובדרך כלל אני אפילו לא מסתכל על הדקירה, וליאת מאוד מאוד, את מקצועית מאוד. היא אמרה שעושה את זה בשינה, היא אמרה שהיא עושה את זה בלילה, היא עושה את זה בכל מצב, את הדקירות האלה. לא כואב, זה יש לה 20 דקות, לכו תתרומו דם. אז גל פרין, תודה רבה קודם כל על האומץ ועל התרומה. אני רוצה לשאול אותך ליד, בואי תסובי, עכשיו שכבר פחדתי שאתה צריך לעשות את זה תוך כדי ותפספסי לו תבריד או משהו. אין סיכוי. אין סיכוי. ליד, בואי תספרי לי, את עכשיו עשית איזו דקירה קטנה ראיתי, ועכשיו, מה קורה עכשיו ברגע זה שאנחנו מדברים? בזמן הזה את גל פרין תורם, זה ייקח לו בערך 10 דקות תרומה. יישאר לו דם אחרי זה בגוף? יישאר לו בהחלט, ומה שחשוב שהתרומה הזאת של ה10 דקות האלה שגל נותן מזמנו מעניקה חיים לשלושה אנשים, כי אנחנו מפרידים את המנה הזאת לשלושה מרכיבים. אז אנחנו מבקשים מכולם, גם ביום התורם הדם הבינלאומי וגם בשאר ימות השנה, אנחנו זקוקים לכם, בואו לתרום דם, אתם מצילים חיים. איפה אתם תהיו בארץ לתרום דם? היום אנחנו פרוסים בכ-20 מבצעי התרמה. מי שרוצה לדעת איכן אנחנו נמצאים, אפשר לראות את זה באתר מד"א, וגם לפנות למענה אנושי במספר טלפון 03-5300-400. עכשיו תגידי לי, לא לכל אחד מותר לתרום דם, אז בואי תספקי תירוצים לכאלה שרוצים אבל מפחדים. אוקיי, נכון, יש קריטריונים שעליהם, אתם רואים, יש כאן שאלון תורם דם, גל פרין ענה עליו, אני תשאלתי אותו, ברגע שהוא ענה ומדדתי לו לחץ דם וענה על הקריטריונים, יכלתי להתרים אותו. למשל, אם הוא היה עושה קעקוע בששת החודשים האחרונים, או אם הוא היה באזור נגוע מלאר בשנה האחרונה, הוא לא היה יכול לתרום. נגיד מישהו שמרגיש לא טוב, שיש לו נזלת, שיש לו שפעת, ברור שהוא גם לא יכול לתרום, כי אחת הקריטריונים שלנו אלה לא להזיק למקבל מנת הדם. אז אם אני משופעת, אני יכולה להזיק בגלל החיידקים, ורצוי שהוא לא יתרום דם. דיברנו קודם על סוגי הדם. אמרתי גם קודם ואמרתי את זה כבר, שיש סוגי דם מסוימים שיש להם מחסור, ואותם אנחנו הכי מחפשים. נכון, יש לנו את סוג הדם O, שהוא... שלפי לא... שיעורי הביולוגיה שלי, O כאילו יכול לתרום לכולם. נכון, אתה צודק לגמרי, O זה סוג דם אוניברסלי, ולכן אנחנו יכולים לתת אותו לכל חולה או פצוע, מבלי לבדוק את סוג הדם. וחוץ מזה יש לנו מחסור בסוגי הדם הנדירים יותר, אלה כל בעלי סוגי הדם שיש להם RH מינוס. אנחנו מבקשים ממכם לבוא, לתרום היום ביום תורם הדם הבינלאומי ובכל שאר ימות השנה. עוד שאלה אחת, יש תופעות לוואי לזאת? אחרי שהוא יתרום, מה יקרה לגל פרין? הוא יכול לעשות לנו... גל פרין ירגיש מצוין. אנחנו נשקה אותו, נטפל בו, נשגיח עליו, והכל יהיה בסדר. ואז מתי הוא יוכל לתרום שוב? בעוד 3 חודשים. אוקיי, וזה מוביל אותי, גל פרין, אתה תמשיך לדמם פה. לדמם. אתה טירון. זה פעם ראשונה שאתה עושה את זה? זה פעם שנייה. פעם שנייה, אז יש לך ניסיון. אבל לעומת okay. זאת, יש לך... לעומת זאת. מנחם שטיינמיץ, שלום לך. שלום וברכה. מה שלומך? אני קורא כאן שתרמת, שימו לב, 315 פעם במהלך חייך דם. נכון. מה, נשאר לך דם בגוף? יש דם עדיין? יותר יש לי. יש יותר. איך הכל התחיל? מה גרם לך לתרום כל כך הרבה פעמים? לא יודע, בצבא התחלתי, והמשכתי הלאה. ואני תורם כל חודש משנת 86. אתה חושב שזה גם טוב למי שתורם? התרומה ברורה, אתה תורם, אתה עוזר, אתה מציל חיים, אין ספק שאתה עושה מעשה ענק. אבל מה, אתה חושב שזה גם, אתה מרגיש שזה טוב לך? לפי דעתי, אני בריא כל הזמן, לא חולה, וזו עובדה. אתה אומר שזה... אני הולך לרופא להביא אישור אחרי גיל 65, שאני בריא ואני יכול לתרום דם. השנה כבר תרמת? שנה, הנה, זה הפנקס. תראה לי. לפני 28 יום.
לפי 28 יום. אז מתי הפעם הבאה שאתה תתרום? אני כל 28 יום יכול לתרום דם. מה אומרים בבית? זה סוג... בעצם גם. אוקיי, זה סוג שתחביב אצלך. כן, אם לא מפריע לי ואני יכול לעזור לכולם, אין לי בעיה. ולא מפריע לך הדקירה ואתה חסין לך... הפלסטר שמוציאים יותר כואב מהדקירה. לא צריך... ומה, תספר לי בתור אחד ששלמה ניסיון, מה מרגישים אחרי שתורמים דם? מה מרגישים בגוף? בוא, תגיד, אנשים עכשיו חוששים ואומרים איך אני ארגיש אחרי זה, איך אני אתפקד בעבודה, לוקחים לי מהדם שלי, בוא נפיק את החששות האלה. מרגישים בהיי, כל פעם שואלים אותי איפה שאני תורם, איך אתה מרגיש, אני אומר שאני מרגיש הרבה יותר טוב מאשר אני נכנס. טוב, אז כל הכבוד לך, אז אתה אומר 315 פעם, אנחנו לקראת ה-316, שיהיו עוד עשרות ומאות כאלה מנחם. אני מקווה עד גיל 80, אומרים שעכשיו מותר לתרום, אני מקווה שאני אוכל לתרום עד גיל 80. אז הנה, תחפשו, תודה רבה מנחם, תחפשו את הניידת, גלפרין פה ממשיך זה, הכל בסדר, אתה מרגיש טוב? אני קצת מוכזב, הייתי בטוח שיש לי דם כחול. גם לגלפרין יש דם אדום, תסתכלו. הכל בסדר, בן אדם נורמלי ושפוי. אז קדימה, לכו לתרום, תסתכלו באתר של מדה, נכון? זה חשוב, זה מציל חיים, וזה עושה טוב גם לגוף, מסתבר. אז נוגה, בחזרה אלייך. תודה רבה לך, דני, ואנחנו... איך קוראים לניידת הזאת? ניידת ההתרמות דם של מדה. תודה רבה לך, דני, שם למטה. אולי גם אתה תתרום דם. אנחנו עוד מעט חוזרים אליכם מהתוכנית שלנו עד 10, אבל השעה עכשיו 9, ורחלין כבר מחכה.